שלום לכולם, עוד מעט יצטרף לנו מור שלזינגר, שמנהל את הפיתוח של קוויקסי בישראל, חברה אמריקאית. נמצא איתנו גם מאיר מורגנשטרן, שהוא מנהל הפיתוח של דרופבוקס בישראל, ועידו יבלונקה, מנהל הפיתוח של יאו בישראל. אז שלום לשלושת הפאנליסטים שלנו. כולכם עובדים עבור ענקיות עמק הסיליקון, אולי באמת זה קצת פחות ענקית, אבל באמת חלקכם חברות מייצגים, חברות ציבוריות, חלקכם חברות פרטיות. בעצם אנחנו מדברים על חברות שצומחות בארצות הברית או צמחו בארצות הברית ופתחו מרכז פיתוח בישראל, אפילו אם זאת חברה עם הקשר ישראלי כמו קוויקסי. אז אולי דווקא נתחיל איתך מור, ספרי לנו קודם כל על קוויקסי. אני חושב שכי זאת חברה שהיא קצת פחות מוכרת משאר חברי הפאנל, ולא הרבה יודעים על זאת חברה שבעצם היא חברה במימון סיני, יכולה ליבאבא, היא בעלת מניות מאוד משמעותית שם, ושנוסדה בידי בנים של ישראלים, חבר'ה שבעצם גדלו בארצות הברית, אבל הם עדיין בעצם יש להם שמות ישראלים. ספרינו איך זה בעצם לעבוד בחברה, קצת קודם כל מהי קוויקסי, אבל איך זה בעצם לעבוד בחברה שהיא סינית, אמריקאית וישראלית. טוב, אז קוויקסי, חברה שבעצם נוסדה על ידי ישראלים בסיליקון ואלי. מה שאנחנו עושים זה אנחנו מגיעים לפתור בעיה מאוד מאוד פשוטה. הבעיה שאותה אנחנו מנסים לפתור זה חיפוש. חיפוש עובד מאוד טוב בווב. הניסיון להעביר את החיפוש מהווב לעולם המובייל לא כל כך הצליח. כל החוויה שיש היום במובייל שבורה, וזה בעצם מה שאנחנו עושים. אנחנו מגיעים עם טכנולוגיית ה-Deep View Card שלנו, שמאפשרת לפתוח חלון לתוך האפליקציה, לראות את תוצאת החיפוש ולהחליט האם אני רוצה ללחוץ על הקישור או לא. וכמובן, ברגע שלוחצים על הקישור, אז אין שום סיבה ש... נקבל הצעה להתקין אפליקציה, אפשר להיכנס ישירות למקום הנכון באפליקציה בדיפ-לינק. בדיוק מה שהיינו מצפים שיקרה, עדיין לא קורה במובייל, וזו הבעיה שאנחנו פותרים. עכשיו באמת קוויקסי, חברה שהיא ככה אמריקאית, סינית, אודית, יש לנו גם מרכז באודו, ואני חושבת שזה חלק מהיופי של לעבוד בכזו חברה. זו חוויה מרתקת. בעצם כל מי שעובד מול ה-West Coast מוצא את עצמו עובד עם הרבה מאוד סינים, הרבה מאוד אודים, הרבה מאוד ישראלים שנמצאים שם בוואלי, וכל אחד יש לו את המאפיין שלו. הסינים בעיניי הם עם מרתק. אני חושבת שמכל התרבויות דווקא הסינים הכי קרובים אלינו הישראלים. הם מאוד מאוד ישירים, הם מאוד מפוקסים, הם הולכים על אקזקיושן והם עושים את זה מדהים. כשעובדים עם הסינים, מבינים איך הליבאבא הגיעו לאן שהם הגיעו. העודים מהצד השני, הם מאוד מאוד מוכשרים, יש להם אנשים בתחום של machine learning שהם מדהימים. מהצד השני, הם מאוד חוששים מעימותים. העודים לא משנה מה תגיד, תמיד הם יסכימו איתך, גם כשהם לא מסכימים איתך. וזה יכול לפעמים להיות מאוד מאוד מבלבל בעבודה. והאמריקאים כמובן, זה כבר תרבות בפני עצמה, כמה שאנחנו חושבים שקל לעבוד מול האמריקאים. צריך להבין את התרבות, צריך להבין את צורת החשיבה, איך להגיע אליהם. אז בסך הכל אני חושבת שזה מרתק לעבוד בחברה ישראלית, אמריקאית, סינית, אודית. אוקיי, אני רוצה לפנות את השאלה למאיר, בבקשה. דרופבוקס היא בעצם חברה שגלה נורא מהר, התחילה בתור סטארט-אפ אמריקאי, יוניקון, שלפתע בבת אחת קנתה חברה בישראל, וגם לאחרונה גם הנפיקה בבורסה. ספר לי באמת קצת אולי על הפער הזה בין תרבויות העבודה בעמק הסיליקון, בין סטארט-אפ עמק סיליקוני לבין מרכז פיתוח בישראל, איך זה משפיע? כן, אז קודם כל דרופבוקס זה בעצם החברה השלישית שאני עברתי שלושה פעמים את הגלגולים של מסטארט-אפ לחברה אמריקאית. שני המקרים הראשונים זה חברות יותר גדולות בתחום של נטוורקינג, ודרופבוקס זה חברה שהיא קצת יותר קטנה ובתחום חברה חדשה של סופטוור, קלאוד, סאס. אני חושב שבשנה האחרונה למדתי המון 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 על התרבות האמריקאית, על התרבות הארגונית, מה שלא למדתי הרבה לפני זה בחברות האחרות. אני חושב שכמה דברים שראוי לציין, אז קודם כל חברה עם DNA מאוד מאוד חזק של engineering, ששמה ומקדשת את הערכים של הפרודקט והמהנדסים, כאילו מחפשת את האנשים הכי טובים מכל ארצות הברית, זה ממש בפינצטה. דבר שני,
חברה שבאמת, כמו שאמרת, גדלה מאוד מהר, אז זו חוויה לראות באמת איך בונים ארגון to scale, משהו שהאמריקאים יודעים לעשות מאוד טוב, ובעצם לבנות מערכת שיודעת להתרומם מבחינת לגייס אנשים, מבחינת הטיפול הפנימי. אני חושב שזה אחד הדברים שאנחנו כישראלים יכולים ללמוד מהשיטות של הניהול האמריקאיות ובעצם הצורה שהם עושים דברים. אני יכול להגיד שבתחום של הגיוס, שזה תחום ספציפי שבלב העניין, אני פשוט נדהמתי מהרמה של ה... זה פשוט מדע, מה שנעשה שם. אבל איזו אנקדוטה אחת של איזושהי אי חפיפה בין התרבות הישראלית לתרבות האמריקאית אצלכם בקלאוד און לשעבר. כן, אני יכול, אני אגייס את הנושא של הגיוס, הדוגמה אולי הכי שיכול לתת את העניין הזה, זה שבאמת כשנכנסנו וכל הקבוצה, חלק מהאנשים נסעו לארצות הברית, אז חלק מהחפיפה, הגשנו עם אנשים של הריקרוטינג, והם הסבירו לנו על התהליך, והתחילו, רצו בעצם להסביר על התהליך, וישר חלק מהחבר'ה בארץ היו כאילו סקפטיים, ואומרים, רגע, זה לא מתאים, זאת אומרת, כאילו לא בעצם הבינו איזה מערכת שלמה עצומה יש מאחורי הדבר הזה, ו... השיטות הישראליות, כמו שאני הכרתי אותם, הם קצת יותר לוז, יותר חבר מביא חבר, יותר בנויות על אינטואיציה. ופתאום אתה נכנס למערכת שהיא הרבה יותר מדעית, הרבה יותר שיטתית, ואתה אומר, רגע, רגע, וזה גרם להרבה אנשים כאילו להרים גבה ולהגיד, אוקיי, זה לא יעבוד פה, וזה... אני יכול להגיד שאחרי תקופה שאנחנו בערך קצת יותר משנה בדרופבוקס, השיטה הזאת דווקא עובדת לנו טוב, נכון, לא קל לנו למצוא את האנשים, אבל זה מביא אותנו באמת לתוצאות מצוינות, ואני מאוד שמח על האנשים שגייסנו אחר כך. אני חושב שזה אחד מהדברים שאנחנו למדנו, ועשינו איזה אדופשן ממה שראינו בשנה הזאת. עידו, תכף אנחנו נגיע לך, אני רוצה עדיין להישאר בעולם של היוניקורנס. אתם מרגישים כל אחד מכם בחברה שלכם את הלחץ להיות יוניקורן, להיות חד קרן אמריקאי שצומח מהר, מגייס כל שנה מיליארדים? כן, אני יכול להעיד על דרופבוקס לגמרי. זאת אומרת, דרופבוקס יש לה חשיפה מאוד גדולה ב... הוויה האמריקאית בוואלי בעיתונות. הנושא של היוניקורנס היה לאחרונה הרבה מאוד תחת הנושא של הביקורת על השווי ערך של החברות, ובין היתר גם דרופבוקס, וזה נושא גדול של שיחה, כאשר אני חושב שהמוטו של, לפחות אני מדבר על זה בזווית של דרופבוקס, המוטו של החברה זה באמת להתרכז בעשייה שלה, בתוכניות שלה, קצת לנטרל קצת את הרעשים מסביב, כי באופן טבעי זה חלק מהם לא בשליטתנו, אבל זה בהחלט משהו שנמצא בכותרות בזמן האחרון בצורה מאוד מאוד נוכחת. מור, יש לך משהו להגיד עליו? אני חושבת שזה לא כל כך הלחץ להיות יוניקורן דווקא, כמו שזה פשוט הלחץ להיות הכי טוב, הכי טוב שאפשר, כל הזמן להשתפר ללא הפסקה. וכן, זה לחץ, אבל כמו שהאמריקאים תמיד אומרים, if you can't stand the heat, stay out of the kitchen. אנחנו כאן מפני שאנחנו אוהבים את האדרנלין, אנחנו אוהבים את רכבת הערים הזאת, ומה שחשוב זה בתוך כל הלחץ לשמור על הפוקוס, לא לנסות להתפזר ליותר מדי מקומות. ברגע שאתה שומר על הפוקוס שלך, כמובן, מדי פעם בודק מה השוק מספר לך, אם צריך לתקן כיוון בדרך לפסגה, אתה תגיע. יותר מהר, פחות מהר, העיקר זה הפוקוס. אוקיי, תודה רבה. בוא נעביר את זה לעידו. אז איתנו גם עידו יבלונקה, שהוא מנהל הפיתוח של יאו בישראל. אני ברשותך אתקרב אליך, יש פה מטוס. מאיר, בוא נחליף. עידו, בכלל יש סיכוי שאנחנו נראה אותך אולי עד שאנחנו נוחתים בסן פרנסיסקו, כבר נראה אותך בחברה אחרת, לא? זאת אומרת, יאו יכול להיות שתחליף ידיים, רוצה לספר לנו אולי אפילו לאן, אנחנו נשמח. תראה, קודם כל אני לא יודע. דבר שני, אני לא מוסמך להתייחס ישירות לנושא הזה. אני יכול כן לציין שבכל תרחיש, אני חושב שהתרומה של יאו ישראל בכלל, גם של מרכז הפיתוח בתל אביב, גם של מרכז המחקר בחיפה, בניהולה של הקולגה שלי יואל מרק, התרומה שלנו היא מכרעת ויש לה, היא ניתנת למדידה אובייקטיבית, כך שאני לא יודע מה יתבצע בצד של הביזנס פרופר, אבל אני חושב שאנחנו נמשיך לסגשג כאן בישראל, כנראה תחת הכובע של יאו, אבל
באיזשהו contingency גם תחת כובע. כן, בעצם אני חושב שאני מסתכלים על יאו לאורך השנים בישראל, המעמד שלה רק הולך ועולה, היום אתם בעצם אחראים על כל מערך הסקיוריטי של הפרסום ביאו, נכון? עוד תחומים שאתם אחראים עליהם פה? יש, נתחיל מהמרכז בתל אביב, הוא מורכב משלוש רכישות שביצענו בישראל, דאפר ב-2010, רייבי וקלרטי ריי ב-2014, בעלי חשיבות מכרעת היום לג'מיני נייטיב, בעצם מנוע הפרסום הטבעי של יאו, כפי שציינת להבטחת הפרסום כתוצאה מרכישת קלרטי ריי, וגם... אתה הקמת אותה. נכון. וגם בעולם של וידאו, בעצם היה לנו שידור חי של ה-NFL לפני מספר חודשים, התשתיות הן תוצאה של רייבי, שהוא מהמרכז בתל אביב. למרכז בחיפה, אנחנו כמובן עומדים איתם, עובדים איתם באופן מאוד צמוד. הם בנוסף לג'מיני וסרצ' שמרימים תרומה גדולה למייל. אוקיי. חברים, זמננו עכשיו מאוד התקצר, אז תודה רבה, אני מודה לכם מאוד. תודה לך. גם באתם לטיסה הזאת, ואני מעביר את השרביט לגולן.